נזכיר שאתמול בבוקר אמר כאן חבר הקבינט יובל שטייניץ שהמתיחות בצפון בכל מקרה נשארת בשיא. איתנו תת אלוף במילואים יוסי קופרווסר, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמ"ן ומנכ"ל המשרד לעניינים אסטרטגיים, היום חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. שלום לך, בוקר טוב. בוקר אור. אז ייתכן שישראל מנסה להעניק לנסראללה איזה סולם לרדת מהעץ, אבל מה עם האפשרות שאסד יגיב? האפשרות שאסד יגיב היא עדיין נמוכה, שהוא עסוק עדיין במצב לחזק את שליטתו בשאר חלקי המדינה, כולל בדרום. אבל אני חושב שההקשר הוא, כמו שאמר ג'קי, הוא יותר רחב, גם בהקשר של הניסיון נוסף לעצב את גלי המשחק בהתמודדות בינינו לבין איראן וחיזבאללה בשטחה של סוריה, שזה לדעתי מה שקורה גם בהקשר של הפעולה ברמת הגולן וגם בהקשר של הפעולה שהייתה בהר דב. וכל זה מתרחש בהקשר היותר רחב של המערכה המתרחשת בין ארצות הברית וישראל לבין איראן, שמגיעה לרגעי מתח יותר משמעותיים כמו שזמן עובר, גם על רקע הפעולות שמיוחסות לישראל וארצות הברית באיראן, וגם על רקע ההתקרבות של המועד של חידוש הסנקציות של המערכת הבינלאומית על איראן, אם האמריקאים ילכו לחידוש, להפעלת הכלי שנקרא סנאפבק, במועצת הביטחון לקראת אוקטובר, כדי למנוע את הסרת אמברגו הנשק מעל איראן. אז תסביר רגע, בהקשר הרחב מאוד הזה, מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? כי זה לא מעשים שבכל לילה שצהל תוקף בעזה ומוציא הודעה לציבור. בסוריה. לא, מה ש... בסוריה, כן. א', יש לישראל מדיניות שכל פעולה של גורם כלשהו משטחן, הן של סוריה או לבנון נגד ישראל, תענה ב... תגובה הולמת, וזה אנחנו עושים כל הזמן, כל אימת שיש פעולה נגד ישראל מסוריה, והיו כמה כאלה תמיד אגב, ולכן בעניין הזה אין חידוש. לא, אבל אנחנו מכירים את הפעולות המאוד כירורגיות שישראל נמנעת גם מלקחת עליהן אחריות, שמונות את העברות הנשק מאיראן דרך סוריה ללבנון. יש פה שורה של סוגי פעילות. כאשר מבוצעת איזו פעילות אלימה מתוך שטחה של סוריה לעבר ישראל, ישראל תמיד מגיבה בירי לעבר מטרות סוריות, על בסיס הטענה שסוריה היא המדינה האחראית על הפעלת כוח מתחומה. ככה היה גם לפני כשלושה שבועות, אני זוכר נכון, כאשר היה ירי לכיוון אחד ולכיוון מג'דל שמס. ישראל תקפה יעדים בסוריה, והיא לא מתביישת לומר שהיא עושה זאת. זה מה שקרה הלילה גם, על רקע ניסיון לפגוע בישראל לאורך הגבול מתוך שטחה של סוריה. ישראל הגיבה בפעולה נגד יעדים סורים, פעולה לא מי יודע מה מצומצמת, אבל גם לא מי יודע מה גדולה, כדי להעביר את המסר שישראל לא תשלים עם פעולה כזאת. זה דבר אחד. יש דבר שני, שקשור למערכה המתמשכת כבר 8 שנים, בינינו לבין האיראנים וחיזבאללה, שבמסגרתה איראן מנסה לבסס את היכולת לפגוע בישראל בסוריה, הן ברמת הגולן והן בעומק סוריה, ומנסה לנצל את השטח הסורי כדי להעביר יכולות מתקדמות של... נשק מתקדם לחיזבאללה, בעיקר מה שנקרא פרויקט הדיוק, לשפר את הדיוק של הרקטות שלו, וישראל פועלת נגד המאמץ הזה באופן מתמשך, ובדרך כלל לא לוקחת אחריות על הפעולות האלה, למרות שהסיכוי שחיל האוויר השוויצרי פעל בשטחה של סוריה הוא נמוך מאוד, ישראל בדרך כלל כדי לאפשר לאיראן ולסוריה איזושהי יכולת להכחיש שקרה מה שקרה, אז ישראל בדרך כלל לא לוקחת אחריות על הפעולות הספציפיות, אבל כן אומרת שבאופן עקרוני, כן, פועלת בלבנון בצורה בסוריה בצורה נמרית. אתה מאלה שחושבים, תת-אלוף במילואים קופרווסר, שזאת ההזדמנות עכשיו אולי עם המצב הקשה הכלכלי בלבנון, ובכלל בחסות הקורונה, לעשות מהלך גדול יותר להשמדת מערך 150 אלף הרקטות שמחזיק נסראללה? לא, אבל תן לי רק לגמור, כמו שאמרתי קודם, הקרב שמתנהל כרגע, על מאפייני המערכה בסוריה, כללי המשחק. כללי המשחק בסוריה אומרים שישראל יכולה לתקוף את אותם יעדים של האיראנים של חיזבאללה, וזה לא מצפיק מבחינת חיזבאללה תגובה בכוח נגד ישראל. באחת התקיפות האלה לפני שבוע וחצי, נפגע חייל לוחם של חיזבאללה, כן, לוחם של חיזבאללה, היה קשור למאמץ הזה, והחיזבאללה מנסה בימים האחרונים להעביר מסר לישראל שהוא לא מקבל את כללי המשחק האלה, שהוא יגיב גם על פגיעה באנשיו הקשורים לפרויקט האיראני חיזבאללהי הזה בסוריה. וזו הסיבה שהייתה את הפעילות הזו בהר דב, וזו הסיבה שהייתה פעילות עכשיו בדרום רמת הגולן. זה המסר שמנסים להעביר. עד עכשיו הם נכשלים, ולכן אני חושב שאנחנו צריכים להיות עירניים לאפשרות שהדבר הזה, שהמעמד הזה יימשך, כי אם הם ימשיכו להיכשל, המשמעות היא שהם משלימים
יפסיקו לנסות לפגוע בנו, משמעות יהיה משלימים עם חופש הפעולה של ישראל בסוריה, לפגוע גם בפעילים שלהם הקשורים לפרויקט. בכל מקרה צריך להישאר ערניים למקרה שיהיו עוד ועוד ניסיונות עד שהם ירגישו כביכול שהם ישבו את המשוואה הזאת. תת אלוף במילואים אסי קופר וסר, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמ"ן, תודה רבה לך. בבקשה, בוקר טוב.